איזה משהו לחש להם. תשאיר, תפריש, איזה משהו להוריש כאן. מישהו פה השאיר. להפריש כשאתה בא מול קהל העדה למשוך איזה משך במצלול הגמיש עלול עולמי שלול צף לוחש דבר ירש על עולמו רצה לרצה להסביר. כן, כן, אחי, כאן אני עומד מעל הפודיומט הזה, אני עומד מעל הפודיומט הזה ובא להוריש דבר חשוב לספר על סיפורי. הוא אני הלא הוא השפחן הקטן, השפחן הקטן משכונת התקווה שבא לכאן לספר על היותו מתגורר שפחן קטן זריז. כן, על היותו פה נספר השפחן הזריז בימי המלחמה הקדומה שבה הוא מתגורר ב שכונת התקווה ברחוב וילון 30 אצל אדון עופר צעירי. כן, זהו שמו, זה אני.